מאחורי הדלת הזו מסתתר הסוד השמור ביותר בתיכון חדש, לימודי מגמת תקשורת. במסגרת לימודי המגמה, התלמידים נפגשים עם טובי אנשי התקשורת בארץ, ולומדים על מגוון סוגי התקשורת, כגון תקשורת בין אישית ותקשורת המונית. אתה נהנה מלימודי מגמת תקשורת? כן, מאוד. איזה סוג מרוענים ומגיעים למגמת תקשורת ומה אתה לומד מהם? כל מיני מפורסמים שבאים ומספרים על ההצלחה שלהם בתחום. באיזה תחום? בתחום העשייה. סיכום, מגמת תקשורת, מגמה מצוינת. שבה תלמידים לומדים הרבה, נהנים, ונפגשים עם טובי אנשי התקשורת בארץ. אין מצול.